נאנסתי ואני מרגישה חסרת אונים. השמידו לי את הראיות ואין לי מה לעשות עם זה. ערכות אונס שנדגמו בבתי חולים, ראיות ביולוגיות בתיקי עבירות מין, אם זה זרע, שיער, רוק, הם מושמדים אחרי 3 חודשים. כל זמן שהיא לא אומרת לנו חד משמעית שהיא לא רוצה להגיש תלונה, הערכה לא מושמדת. בוולפסון לא מוכנים לקחת ערכה ממי שלא מוכנה להגיש תלונה במקום. יש פה שאלה משפטית סבוכה, היכן צריכות להישמר הערכות? אין לי איך למצות את הדין עם הבן אדם שהרס לי את החיים.